מי ישנה אדיטור ב-DCS, והפעם כפתורים בפאנל עליון. כפתורים בעצם שכפול של הכפתורים הצידיים עם תוספות. בואו נעבור לתוספות. יש לנו פה ב-View, לעבור ממטריק לאימפריאל. נוכל לראות שהרולר משתנה מ-20 ניקומיילס ל-40 קילומטר. אדיט, יש פה לוד סטטיק טמפלט. טמפלטים שיצרנו, קיבלנו מישהו אחר, אז נשים לוד, יצרנו את הספינה הזאת, נגיד. Prepare mission זה משהו של הקאמוב. קמפיין זה ייצור קמפיין. לוגבוק זה לראות את הלוגבוק שלנו. כל מיני דברים למישן ג'נרטור, אנחנו לא נוגעים. אנציקלופדיה וקרדיט.